שלום לכולם. אני הפעם רוצה לדבר איתכם על בושם שגם אני שמחה ומתרגשת שקניתי אותו. משנה הני. איפה אתה? כאן. משנה הני. ערכתי אותו בעריכה עיוורת. הוא מהמם. הפקק יפה, הוא כבד. הבקבוק נראה כמו תכשיט יוקרתי ויפה. מי שלובש אותו, מי שמתבשם בו, יוניסקס, אקסטריל פרופיום, בן אדם חזק, עוצמתי, קריזמטי, שלא מפחד מכלום, סקסי, מגונדר, מגונדרת. בואו נדבר עליו, על התווים שלו. הוא שק בשנת 2019, התווים העליונים שלו זנגביל, תפוז ברגמות, פלפל ורוד ותמצית ירוקה. אלו התווים העליונים. תווי האמצע הם הל, אינבשואל וטורקי, ותווי הבסיס הם וניל, בנזואין, אלגום, ארז, אמברגריס, פצ'ולי ומאסק. אז הוא מאוד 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 מטובל, מטובל, ירוק, ארומטי כזה. הוא מהמם. אני מריחה בהחלט את הזנגביל עם התפוז ברגמות, פלפל ורוד, את ההל, והכי חשוב הווניל. הווניל כאן משחק לאורך כל הבושם, הוא לא נעלם, וזה ווניל חם. זה הווניל הגורמנד שאני מאוד מאוד אוהבת. לאורך כל הבושם משתלב יפה עם כל התווים שציינתי, קומבינציה מדהימה. זה בושם מיוחד, זה בושם שבהחלט מיוחד, מתוחכם, מטובל, ונילי. בושם שבהחלט במעמד היוקרה והאיכותי והסקסי ומושלם. הוא ונילי מטובל עם התווים שציינתי, פשוט חוכמה ומתיקות ומושלמות בתוך בקבוק. אני לא ארחיב הרבה. אז זהו, זה אני שנה אני ממליצה עליו גם בחום. כיף גדול למי שאין הכוונה. אני קטונתי. יש לכולם ככה כאלה ואחרים. אני קטונתי, פשוט רק רכשתי וכיף לי, אני נהניתי ממנו. הוא חורפי, הוא ביס מוד בערך 10 שעות, ההקרנה והעמידות בערך 10 שעות, והעמידות, ההקרנה, סליחה, היא בשעות הראשונות יותר חזק, אבל תמיד הוא בא בגלים ואומר, היי, אני כאן, אני לא הולך לשום מקום, נשנה אני. זהו, תודה רבה, ואשמח שתגיבו, תכתבו, ומי שככה רואה כדרך אגב ולא חבר ורואה ונהנה, תצטרפו אליי, שנגדל בערוץ ויהיה לי יותר כיף ורצון ודרבון לפרגן באהבת חינם ולדבר על סמים שלי. אני בסך הכל מפרגנת לעצמי, קודם כל, שאני נהנית מהפסמים שלי ואני קונה אותם מכספי, וכיף לי מאוד. אז אנחנו נתראה בקרוב, אני אעשה עוד סרטונים, יש עוד פסמים. אני רוצה לעשות סרטון של סיכום פסמים של 2022. אז יש את הסרטון יותר מושקע, יותר ארוך. יהיה כיף, כאילו, בואו, תצטרפו. אז יש למה לצפות. אז להתראות, תודה. ביי ביי.